אמרנו שתפילת שמע ישראל היא להכניס אותנו לתודעת המגן דוד, אם אמרנו שתפילת המלאכים זה על מנת לשמור עלינו ועל דרכנו, תפילת ענה בכוח, השבעת פסוקים, התפקיד שלה לנקות את העילות שלנו ולנקות את הגוף. הניקיון, להוציא את כל הפסולת מכל הצנרת, מהבפנים. וזה התפקיד של התיקון הכללי, שהוא ממש מנקה עמוק מאוד את כל הצנרת. והוא מורכב מ10 פרקי תהילים. אני רוצה להכתיב לכם, הם נבחרו על ידי חכמים, מביני עניין, רבנים מקובלים, ולא סתם הם מסודרים בצורה שהם מסודרים. אז שימו לב, לפני זה יש מספר משפטים ששווה לקרוא אותם, שבהם אתם מקשרים את עצמכם ל10 הפרקים, כל פרק מחבר אותנו לספירה אחרת בעץ החיים שלנו. התיקון הכללי מתחיל בפרק ט"ז, בכתם לדוד, שמרני אל כי חסיתי בך, וזה בעצם חיבור אל האינטואיציה הפנימית וניקוי הזיכרונות מכל הגלגולים מאז ועד עולם. מוטציה, אז זה חיבור ללב, חיבור לעולם הרגש. בדרך כלל המקום שעושה את כל הבלגנים זה עולם הרגש שלנו, שמשליך על המחשבות שלנו, שמשליך על הגוף שלנו. פרק מ"א, הוא מראה לנו את האור, מראה אור. שלישי מ"ב, שמזכיר גם את תפילת ענה בכוח, את אותם 42 קודים, אותם 42 צפנים. נ"ט, חיבור אינטואטיבי לנשמה. פרק ע"ז, עוז לעמו ייתן, עוז יברך את עמו בשלום. פרק צדיק, צדק צדק תרדופו לעולם לא תמצאנו. פרק ק"ה, שמדבר על חיבור אל הנשמה בעזרת רינה, גילה, צהלה. הוא מתחיל מתוך ההודיה, הודו לאדוני, קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו. הוא ארוך. הפרק הבא הוא קל"ז, שמשחרר אותנו בעזרת שמחה מזיכרונות מגלגולים קודמים, כי הוא מדבר על נערות בבל, שם ישבנו גם בכינו, בזוכרנו את ציון, זה זיכרונות. והפרק העשירי שחותם ומסכם זה ק"נ, שזה רינה, גילה, הללויה, הודיה, חיבור אל הנשמה בשמחה, הללויה, הללו אל בקודשו, הללו ברקיע עוזו, הללו בגבורותיו, הללו ברוב גודלו, הללו בתקע שופר, הללו בנבל וכינור, הללו בתוף ומחול, הללו במינים ועוגב, הללו בצלצלי שמה, הללו בצלצלי תרועה, כל הנשמה, תהלליה, הללויה. ו10 הפרקים האלה מנקים את הגוף, מנקים את הנפש, מנקים את הנשמה. ורק אחרי ניקיון כזה אפשר להטעין ניקיון. ולא סתם רבנים מקובלים אומרים, אוקיי, צריך לעשות תיקון על אדם זה וזה. אוקיי, 10 איש, מניין, יקראו. אתם יכולים גם לעשות את זה על עצמם. תיקון כללי.